ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, רגע אחרי שככה היינו בצפון קצת ככה בנחלים, בנערות שלנו, בטבע היפה, אני רוצה להגיד לכם, הייתי בכל העולם כמעט. אין מקום יותר יפה מצפון הארץ. זה המקום הכי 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 יפה בעולם. וגם כמובן אי אפשר בלי קברי צדיקים, להיות אצל חוני המעגל. אתה רק יושב שם והנפש שלך מתרפאת, אין, אתה מרגיש שם, זה שיהודי שלא מרגיש שייך לשם, שיבדוק ביהדות שלו. קהל קדוש, היום התבקשתי לדבר על נושא שלא הרביתי הרבה לדבר עליו, אני תמיד מכניס אותו פה כמה דקות. אז היום בעזרת השם אני אדבר על נושא שהוא נצרך לכל אחד, במיוחד לאלה שזכו ויש להם אישה טובה בבית. אני פוגש היום בדור שלנו, השתבח שם עולד, אנשים מתוקים כמו אבי המזמין שיעור היום, נאור מיימון שהוא חבר, אח, ידיד נפש, אני אוהב אותו אהבת נפש, שברוך השם זכה, התחתן, אישה טובה. אני פוגש אנשים שאומרים לי, מה הייתי עושה בלעדיה? אם לא היא, איפה אני רבנו? אומר לי, וואי, איזה אדם נהייתי אחרי שהכרתי אותה. אומרת הגמרא, פשיטה, יש מוצא או מצא. כמו כל החיים, תלמדו את זה, כל החיים, יש למטבע שני צדדים. או עץ או פלי, אין באמצע. בחיים יש או אישה טובה, אשת חיל, או אישה רעה, השם ירחם, אתה הופך להיות חייל שלה, שתאבך שמולד. היום אני רוצה דווקא שנלמד על מי שיש לו אשת חיל, מי שיש לו אישה טובה, מי שיש לו הבית אישה טובה, מי שרוצה באמת באמת לקיים את הפסוק שאומר את הגמרא במסכת יבמות סמך בית עמוד בית. האוהב את אשתו כגופו והמכבדה יותר מגופו, והמדריך בניו ובנותיו בדרך ישרה, והמסיען סמוך לפרקן, עליו הכתוב אומר, וידעת כי שלום הוא עליך. אומרת הגמרא, מי זה גבר טוב? מי זה גבר שמחר אחרי 120 עולה לשמיים והקדוש ברוך הוא אומר לו, ברוך הגבר, אתה ברוך, אשריך. מי זה? אומר שמכבד את אשתו, כבד אותה. עושה לה כבוד, דואג לה. לצערי אבי, בדור שלנו מתפרש היום, אהבה זה כמה הוא אומר לי, כמה הוא מחמיא לי, זה לא אהבה. אנשים טועים, רבנו, צדיק, טועים. אהבה זה לא כמה פעמים הוא אמר לי ביום הוא אוהב אותי. אהבה זה לא כמה פעמים הוא אמר לי חיים שלי, וכתב בטלפון שלו, אשתי האהובה היחידה היקרה, והוא עם חברה שלה באיזה מקום אחר, אתה מבין? זה לא אהבה אמיתית. אהבה אמיתית זה לא מילים. אהבה אמיתית זה מעשים. מה זה מעשים אומרת התורה? ככה אומר הרמב״ם. אומר, אם יש לו ממון מרבה בטובתה כפי הממון. הוא אומר, יש לו עכשיו כסף? כל הכסף הוא אומר לו, אני נותן לך באהבה. אומרת הגמרא, זה אהבה. זה אוהב אותה. אני לצערי אומר לכם, אני מקבל טלפונים מנשים, אומרות לי הרב, מה אני לא עושה בשבילו? הכל אני עושה בשבילו. הוא בא הביתה, הבית נקי. הוא בא הביתה, יש לו מה לאכול בטעמים, במטעמים עם התבלינים שהוא אוהב. הוא בא הביתה, הכל מסודר. ותמיד הוא מוצא מה לא בסדר בבית. תמיד הוא מחפש איפה עשיתי, איפה לא עשיתי מספיק. אומר הרמב״ם הקדוש, הוא בגדר ארור. למה? אתה רואה אשתך, אתה רואה שהיא עושה. לא מדבר על אישה שלא עושה. אני בשיעור היום, חס שלום, אני לא מאלה שעושים את הגברים סמרטוטים. אצלי האחרוני האחרונים. אני מדבר דווקא שזכית ויש לך אישה טובה. יש לך אישה שעושה למענך, מכבדת אותך. נאמנה לך. לא עונה לך. אשת חיל אמיתית, באמת אשת חיל. אחת שהם. מרימה אותך, מעריצה אותך, מדברת עליך בכבוד. לא, אישה, יש אישה אמיתית. את
אתה בתור גבר, אתה אמור להתנהג, לכבד אותה. אומרת הגמרא, האוהב את אשתו כגופו, והמכבדה יותר מגופו. איך בוחנים מתי גבר טוב? אשתך חולה, אתה דואג לה? אתה מטפל בה? אתה תזן אותה, מפרנס אותה? אתה מרים אותה? לצערי אני מכיר אנשים שהאישה שלהם הייתה חולה. אומר, יש לך אמא שיתפל בך, ניקח אותך לאמא שלך. מדי פעם פה, מדי פעם שם, הולך, מטייל, נוסע לחול, מבלה. ואני מכיר גברים מה זה טובים, מאור. האישה שלו חולה, הוא לא עוזב את המיטה שלה. אני מכיר גבר באמצע עבודה בסן פרנסיסקו, לא יודע איפה שם, בארצות הברית, יצא לעבודה, אמרו לו, אתה בא לפה 3 חודשים, הציעו לו הצעה בשלושה חודשים להרוויח 52,500 דולר. אשתו אחרי איזה חודש, קיבלה איזשהו חרדה, תקפי חרדה. הוא אמר לבעל הבית, שום כסף לא שווה לי בעולם, אני חוזר לאשתי. אני, אם זאת התמוטט לי, הכל מתמוטט לי. זה אומר הרמב״ם. זה אומרת התורה. האוהב את אשתו כגופו. אכפת לך ממנה? כואב לך עליה? היא רוצה איזה משהו, אתה מביא לה? אומר הרמב״ם. אומר, ככה אומר, כיבוד האישה אומר, 7 דברים בהם נמנע הגבר שמכבד את אשתו, וצריך לכבדה ביותר, במה? לכבד את אשתו יותר מגופו, או לאהוב אותה יותר מגופו, ואם יש לו ממון מרבה בטובתה, כפי הממון שלו. לפעמים באות אליי נשים, ספרת לי מי בעלה. אני אומר לה, תגידי, את לא מתביישת, יש לך תלונות אליו? מה, את חולה? מה, תחת השפעת כדורים, מה, את חולת נפש? תראי, אני יושב, אבי, אני יושב במשרד עם אנשים. באים אליי לשלום בית. אז היא אומרת לי, אני לא מקבל מספיק יחס ממנו, ולא, אני אומר לה, תצרי, גם לא יש צד, רק את דיברת עד עכשיו. ואז אומר לי, הרב, אני לא מחסיר ממנה שום דבר, הרב, אתה יודע, אני מספר לך, הייתה חולה, טיפלתי בה. הוא אומר, זאת, היא רצתה אותו ב-30,000 שקל, קיבלתי מענק מהעבודה, הלכתי, הבאתי לה אותו ב-80,000 שקל. הוא אומר, לא היה חסרון שלא השלמתי לה. וכל הזמן יש לה תלונות אליי. אתם יודעים מה זה היום בדור שלנו? היום, עכשיו בחוץ, פה, פגשה אותי מישהי. אמרה לי, עכשיו רב, יש לי איזה שאלה אליך. אמרתי לה, מה השאלה? אמרה לי, יש לי איזה עניין, יש לי בחור טוב, רוצה להתחתן איתו, אבל עם אבא שלי יש קצת בעיות, אבא שלי קצת אדם קשה. אמרתי לה, נשאל אותך שאלה, יש לו מידות טובות? אמרה לי, מאוד. בעל נתינה? כן. אדם עם הארת פנים? כן. אדם לב טוב? כן. נו, מה יש יותר טוב מזה? מה יש שם יותר טוב לאישה, יותר טוב לאישה שמצא גבר שיש לו לב טוב? שרק הוא זקוק למשהו משלים לה. היום יש גברים, השם ירחם, אני לא יודע כמה אתם ראיתם, שמעתם, חוויתם. היום יש גברים, נותנים לאישה 100 שקל, מבקשים מן הקבלה עם מס. מה קרה לך? הוא דורש מנה גם החזרי מס. משוגע, נהיה לי ביטוח לאומי, נהיה לי חוקר ברשות המיסים. איפה הלך המאה? המאה שלי זה לא פשוט, אתה לא מתבייש. כמה צריך, אומר הרמב״ם, יש לך אישה טובה? האישה טובה היום זה לא מובן מאליו. אני, הנה רבי אברהם פה עדי, היה לי שיחה מוצאי שבת עם איזה גברת. רבי אברהם היה לידי, הייתה לי שיחה, מוצא שבת לפני, לא מוצא שבת, זה שעבר. הייתה לי שיחה עם איזה גברת. אומרת לי, הרב, מה, אני אמרתי לך, יש לי שאלה, אני אשאל אותך שאלות, אני כבר הבנתי אותך, יש לי שאלה. עושה לך כבוד? כן. את צריכה לקנות קניות, הוא מתקמצן, מגביל אותך? לא. רוצה לקנות לעצמך, אומרת לי, בוא נספר לך יותר מזה, הרב. הלכנו לשקם. אני יודע, שקם, איך זה נקרא, שמיים השקם, לא יודע, שקם, שם, לא יודע, הלכנו לאיזה מקום. משביר, סליחה, משביר, לא? השקר זה מצבה. כן, לא, משביר, הלכנו למשביר, היא אומרת, ביקשתי ממנו לקנות לעצמי איזה משהו. היא אומרת, יצאתי עם 1,800 שקל, גיוץ באשראי. אמרתי, ומה אמר? מילה. אמר לה, העיקר, את נהנית מזה, כיף לך עם זה, לבריאות. אומרת, אני מגייצת, חופשי. אומרת, בחנות של... של מכבסה, לא מגעצים בכמות שאני מגעצת לו. אומר לה, ומה הוא אומר? שותק. אז מה התלונות שלך?
תראה, מה התלונות שלה? האישה שרוצה לבחון מי זה גבר טוב, שתראה כמה הוא מכבד אותה, ולא מכבד אותה ועושה לה כבוד. רבותינו לא דרשו בזה שעכשיו מעמיד אותה פה ואומר לה, קבלו את הגברת, את המגונדרת ואת הפלפלת. מה זה ציפי שווית? לא עכשיו איזה אחד ועומד, יש כאלה, השם ירחם, מה, הוא עומד לך באיזה מסעדה עם אשתו? אני רוצה להגיד לאשתי רעייתי, תמתי, יונתי, בחגבי הסלע, מתחיל להביא לי פסוקים. אין כמוך, יפה שבנשים. ויושבת שם הפילגש שלו, חברה של אשתו ליד, מבסוטית. ואשתו, מה זה מוקסמת, איזה מילים הוא מרעיף עליי. מי זה גבר טוב? מדבר טוב? לא. גבר טוב זה עושה טוב. לכן אישה, יש לך גבר שעושה לך טוב, כמה צריך להגיד תודה רבה. יש לך גבר ששומע את הכאב שלך, כמה צריך להגיד תודה רבה. היום, זוגיות טובה, זה לא מובן מאליו בחיים. היום אשת חיל, זה לא מובן מאליו. חילה שאני אומר לכם את זה, אפולה. היום גבר טוב, זה לא מובן מאליו. שום דבר לא מובן מאליו. שום דבר טוב לא מובן מאליו. לא, רע מובן מאליו. טוב לא מובן מאליו. רע היום נהיה מובן מאליו. היום רע מובן מאליו. טוב לא מובן מאליו. על אחת כמה וכמה היום למצוא אישה טובה? למצוא גבר טוב? מה זה מפעל הפיס? אני אמר לי בן אדם חכם, אמר לי יש זוכים בלוטו ויש להם אישה רעה, מקים את כל הלוטו. ויש אומר לא זכו בלוטו ויש להם אישה טובה, חיים כאילו זכו בלוטו. למה אישה טובה זה יותר ממפעל הפיס? ענבה. הרב שח, אבי תקשיב. הרב שח. הרב שח עמד בהספד של אשתו. איזה בכי. שאלו אותו רבנו, למה ככה אתה בוכה? אמר, מי תדאג לי כמו האישה הזו? שתיים דאגו לי, אמא שלי וזאת. אומר, וזאת דאגה לי כמו אמא. נראה, אני לא אבכה. גבר יודע להעריך, גבר טוב מעריך אישה. גבר טוב מעריך אישה טובה. יום אחד, אחד הרבנים עלה למונית. הנהג אומר לו, לאן לקחת אותך? איפה הבית של כבודו? אמר לו, פה בית העלמין. אמר לו, מחילה, כבודו חי, איזה בית העלמין, מה כבודו, כבודו רב. אמר לו, קח אותי לבית שלי. אמר לו, כבודו, אני יודע, כבודו גר בדירה, לא בבית העלמין, מה, כבודו הקברן? מה, מי יש גרים בבית העלמין? אמר לו, צדיק, שאלת אותי איפה הבית שלך, אמרתי לך, בית העלמין, פלוני. סע. אומר לו, כן, כבודו, אני יודע שזה מה ששאלתי, זה מה שענית, אבל זה לא בית, זה בית העלמין. התחיל לפקוט הרב. אמר לו, מה, אני פגעתי בכבודו? אמר לו, לא פגעת בכבודו, פשוט... אמר לו, מה? אמר לו, איפה שנמצאת אשתי שם הבית שלי. רוצים אותנו ללמד מה זה אהבה לאישה, מה זה כבוד לאישה. בואו תלמדו מה התורה כותבת על מה זה כבוד לאישה. אמר, מיימון. תראה מה אמר לו צדיק, אמר לו, איפה שאשתי זה הבית שלי, בבית, הבית שלי זה שם. אתה רוצה לקחתי למקום שאני נח בו, איפה שאני שם את הראש בקרית, זה רחוב ירושלים 62, אמר לו. איפה אני גר, איפה הבית שלי? זה איפה אשתי. זה הכבוד שרבותינו עשו לנשים. העריכו את האישה שלהם, שיש אישה טובה. בא מישהו אחרי השיעור שלי, יום אחד היה לי שיעור באור עקיבא על כבוד האישה, אמר לי, רבנו, וואלה, לא מתאים לך לדבר ככה. אמרתי לו, למה, איך דיברתי? אמרתי לו, רבנו, תמיד בצד שלנו, גבר, וזה, ותום ביישות, וכנועות, ואל ת... מה קרה לך? נהיית לי פלוני אלמוני, נהיית לי נחנכוני קטן, מה רבנו, מה קרה לך? מה אתה... התאסלמת, רבנו, היית קפקזי? מה קרה לך, רבנו? מה יש לך אתה? התנצרת, רבנו? מה קשור?
אמרתי לו, אתה מדבר ככה כי כנראה אין לך אישה טובה. אבל מי שיש לו אישה טובה ולא מריח אותה זה סמרטוט, רצפה, אמרתי לו. מי שיש לו אישה טובה ולא עושה אותה מלכה, אוי ואבוי לחיים שלו. יש לך אישה טובה ואתה לא מעריך אותה, אתה חושב שיש יותר טובה ממנה, אתה טועה. כמה אנשים רחמנים בחוץ? תרחם קודם כל על מה שיש לך בבית. יש לך טוב בבית. יש לך אישה טובה בבית. הרב שמולביץ' אומר, לא הייתי יוצא לשיעור תורה בלי חצי שעה ללמוד עם אשתי לפני. מה את אומרת על השיעור? לדרוש או לא? 10 שעות יושב לומד תורה. לפני שהוא יוצא שעה, לפני שהוא יוצא לדרשה, אומר לה, נשמה שלי, שבי רגע. תראי, אורחות צדיקים, שער הזה, ככה, אני רוצה להגיד לך שער התשובה. אני הולך לדבר על ככה וככה וככה, מה את אומרת? זה יסקרן אותם, זה שיעור טוב, לא טוב. צדיק, זה שיעור מדהים, אתה יכול רגע להגיד לבם, וואי, איך התחזקתי, אומרת. אז לדרוש את זה, אומרת, מאוד, אתה חייב לדרוש את זה. אז תברכי אותי שיצא שיעור בהצלחה, ובהצלחה, אומרת. לא היה יוצא בלי הצלחה של אשתו. חצי שעה למד איתה, על כל מה שלמד עזר ש... חצי שעה קבצס לה את השיעור, אמר לה, זה בערך השיעור, שם אני אפרט טיפה יותר. בסדר? לצאת את השיעור? בהצלחה, תודה. זה כבוד. הרב קניבסקי, אומרים, הרב קניבסקי לא ידע כלום. מה יש מטבח, מה יש בארון, מה הוא לא ידע. היו שואלים אותו איפה, היה אומר, כל מה שהכל אשתי או אשתי, הכל זה אישה שלי. מה אני יודע איפה יש, מה אני מזליק, סכין, מה אני, זה יהיה הכל, מה אני, הכל לי. כמה? אבי, אני אגיד לך משהו. אני אגיד לך משהו בכאב גדול. היום יש גברים, סליחה שאני אומר את זה, שחושבים שמובן מאליו שיש אישה טובה. חושבים שזה מובן מאליו, זה לא מובן מאליו. היום אישה שמתבטלת אליך, שמעריצה אותך, שמכבט אותך, שכנועה לך, שלא עונה לך, שלא משנה מה, יש לה עירה, יש לה כבוד אליך. לא משנה מה הצורך שלך, היא משלימה לך אותו. באיזה שעה שאתה רוצה, באיזה מקום שאתה רוצה, מתי שאתה רוצה ומה שאתה רוצה. אישה כזאת, אם אתה לא ממליך אותה, אם אתה לא עושה מן המלכה, שם עליה כתר, דע לך, אתה לא גבר. כי היום למצוא אישה כזאת טובה, נדיר שיש, נדיר. יש לי בחור, גר באור יהודה. אשתו כבר כמה חודשים, חוזרת בתשובה מהשיעורים שלי, והולכת לשיעורים של רבנית בנתניה. התקשרה אתמול, אמרה, אני צריכה הרבה תפילות עליי. שאלנו אותה, לא, מה צריכה הרבה תפילות? תקראו את השמיים עליי. חשבנו, מה, עברה תאונת דרכים, צדיק. חשבנו לך שלום, גילו לה את המחלה, משהו. אני מבקש שתקראו שמיים עליי, אני, מה יש לך? תתפללו. פלונית, בת פלונית. מה יש לך? אני לא מספיק אישה טובה. לא, מה קרה? בעלי הגיע היום בצהריים ולא הכנתי לו ארוחת צהריים. אני מתביישת בעצמי. השם ידי בדור שלנו. אישה עם 320 קעקועים על הגוף חזרה בתשובה חצי שנה האחרונה. אני מתביישת, לא הכנתי לארוחת צהריים. ואני אומר לבעלה, אם אתה לא תכבד אותה, אתה תראה על מה היא מצטערת, על מה היא רוצה תפילות. אם אתה לא תעשה לה כבוד ותאהב אותה, אתה לא גבר, אתה סמרטוט רצפה. כי למצוא היום אישה כזאת, כמעט ואין, נדיר. יש. מעטים, כמו שיש גברים מעטים טובים. תאמין לי. תאמין לי, אני יושב עם זוגות. אני יושב עם אנשים, עומד איתם אחרי השיעורים. אני מסתכל, אני שואל את השאלה, יש פה צדקת אחת, אני בלי משקפיים, אבל אני, ככה זה כמו הילדה בשבילי זאת. אני שאלת לפני החתונה שלהם, אני שאלתי אותה, בעל מידות? הם באים לכל השיעורים שלי, אלה המשוגעים האלה. איפה אתה רוצה בארץ הם נוסעים? מטבריה, מאיפה? מאיפה? מטבריה אתם, לא? מטבריה לכל מקום בארץ. אלה, האוטו שלהם ירד בערך 50,000, רק מהקילומטרה שבאו לשיעורים, שאתה ברשם אולי. יש להם ירידת ערך, אני אשם, ואני תמיד אשם, לא משנה. היא באה אליי, אתה יודע, באה אליי, הצדיקה הזאת באה אליי, באה אליי באיזה שאלה, אני זוכר את זה על הבחור שכמתוק הזה מצד שמאל שם. שכה שאלו אותי איזה ככה, כמה אמרתי לה, איך הוא בעל מידות? אומר, אין הרב, מה זה מידות? איך הוא? מכבד? איזה מכבד. עושה כבוד, עושה כבוד. הוא לא מכל, לא, לא. אמרתי, נו, מה יש לי שם, מה?
שאלתי אותו איך, מה יש לי שואל? היום גבר אם אין לו גאווה, תחטוף אותו. גבר עם ענווה, גבר עם כבוד, גבר עם נתינה, גבר עם לב, תחטוף אותו. היום אישה, שאתה רואה אישה שרוצה להיות אישה. אני באות אליי בנות מהמדרשייה. אומרות לי, הרב, אני מבקש ממך, אם אתה מוצא לי בחור, אם אתה משדר לי בחור, אני מבקש שזה יהיה בחור שידע מראש, אני ישרת אותו עד 120. כל מה שהוא רוצה, אני פה בשבילו. אני רוצה שהוא ידע את זה. למה את אומרת לי? כי אני מבקש ממנו רק דבר אחד. דבר אחד אני מבקש ממנו. שאף פעם לא יסתיר ממני מה הרצונות שלו. אני רוצה, אחרי 120 לעלות, להגיד לקדוש ברוך הוא אבא, למה נבנתה, למה באה אישה לעולם, בשביל מה שהיא באה, אני באתי, אני קיימתי להיות אישה. שירתי אותו, שימשתי אותו בקודש, עשיתי למענו, עשיתי, בזכותי הוא מישהו, אבא, אני עשיתי את שלי. אישה כזאת, לא להעריך אותה, אבי? יש לי בחורה, אני מאחל, אני מאחל כזאת לכל אבא. אומרת לי, אני נשואה כבר 12 שנה. 12 שנה. הרב, וחמתי לא מפסיקה להשפיל אותי. לא מפסיקה להתערב לי בחיים, להשפיל אותי, לבזות אותי, לא מפסיקה. אני אומר לה, ואיך את שורדת? היא אומרת, כל עוד זה משמח את בעלי שאני שותקת, זה בסדר. אבל איך את שורדת? אתה יודע איזה בעלי יש לי אומרת? תמיד הוא מגן עליי. תמיד הוא אומר, מה אני אעשה? אם זה לא אמא שלי, אם זה לא אמא שלי, הייתי שם אותה מעבר חצייה, נוסע קדימה, רוורס, קדימה, רוורס, בלי הזמזום של המסעית ברוורס. אבל זה אמא שלי. ואני נשבע לך שאם אני... אנחנו באים לפה כי אין ברירה החיים שלי. מצטער, אני אומר לך, אני מצטער, אני בוכה. היא אומרת, זה שהוא בוכה וכואב לו הרב, שווה לי שהיא מבזה אותי לראות איך כואב לו. מכבד אותי. גבר, אתה רואה שמשפילים את אשתך. איך אתה שותק? זה אני מבין, זה הורים. אז תימנע מזה. אומרת הגמרא, מה ששנו עליך, אל תעשה לחבריך. היית רוצה שזה מה שיעשו לבן שלך? אז למה אתה נותן שיעשו את זה לאשתך? הבת שלי, בעזרת השם, עוד שבועיים נשואה כבר 4 חודשים. אני בחיים שלי לא התערבתי לבת שלי בכלום. אני אמרתי לה גם, אני מזהיר אותך לא לערב אותי. רק אם זה שאלה, עצה, הדרכה, הכוונה, שאלה מסוימת, משהו שאת יודעת שפה כבר זהו, חס ושלום, קלו כל הקיצים. רק אז, בעדינות תערבי אותי. אחרת אני לא רוצה להתערב. הורי אסור לו שהוא יתערב בחינוך שלה. חינכת? חיתנת? אל תתערב יותר. אני מדי פעם שלא את החיים שלי, את מאושרת? כן, אבא, את בסדר? כן, בטוח חיים? כן, כן, אבא, כפר עליו, אין כמור. בסדר. יש הורים? נכנסים לברידים של הילדים. רוצים לדעת הכל, לשנות הכל, לכוון הכל. הורסים זוגיות של הילדים. אסור. אסור, אתה רואה? חס ושלום, אתה רואה את אשתך סובלת? אל תלכח, למה אתה מביא אותה? למה אתה הולך איתה? היום זוגיות טובה זה מתנת אלוקים. היום יש לך אישה שהיא חברה שלך, זה מתנת אלוקים. אמר לי פעם אדם חכם, כל חברה היא אישה, אבל לא כל אישה היא חברה. כשהיא חברה שלך, אז אתה יהיה איזה אישה. אבל כשהאישה שלך, לא בטוח שתהיה חברה שלך. ואם זכית שהיא החברה שלך, שמור עליה. אני מספר את זה כבר בכל השיעורים האחרונים שלי. יש לי בחור, לומד איתנו בכולל. בחור בן 49.
29 שנה נשויות, מה אור, אתה לא מאמין. רואה לך הרב, אני מת עליה. אני מת עליה. תורף עליה, רבנו. עכשיו, אני אומר לו, כן, אתה רואים אתכם, לא רואים כזה יד ביד, תמונה ברקע עם דובאי, אינסטגרם, טיק טוק, איי טוק, שמי טוק, גיהנם טוק. לא, לא, אין לכם את זה. הוא אומר לי, רבנו, כל מי שזה כפרה עליך, כל מי ששם זה הכל חרטה ברטה, זה לא אמיתי. הוא אומר, כמה פעמים ראיתי אותך עם אשתך, אני אף פעם לא ראיתי איזה זה, אהבה. הוא אומר לי, מה? הוא אומר לי, רבנו, אהבה זה לא מרים, אהבה זה אוהבים. הוא אומר, כל אלה שמנסים להראות אהבה, אני לא יודע אם הם אוהבים אחד את השני, רבנו. אני ואשתי מדי פעם יום חמישי בלילה, מדליקים מדורה בחוף הים. יושבים על כיסאות של החוף. מר מגיעים בשעה 9:00, 8:00 בערב, מרדימים את הילדים. הילדה שלנו כבר גדולה, אחת זה, נסלום שלנו, זה. מר, אנחנו מגיעים לחוף הים, 8:00, 9:00 בערב, הרב, אנחנו רק בשעה 3:30 מתקפלים. דיברנו 20 דקות, כל היתר הסתכלנו אחד על השנייה. הסתכלנו על הבריאה של השם. התחלנו לזכר, פיצחנו גרעינים, שתינו קצת יין. הרב, אני תורף עליה. מסתפקת, לא רוצה כלום יותר. כיף לנו. יש אנשים, אבי, חושבים, הכיף זה לאיפה שנוסעים. הכיף זה עם מי נמצאים. אתה יכול להיות בנחל, עלה לך להגיע לשם, נסיעה באוטובוס 7 שקל. אתה מתיישב מול הנהר, מפל ככה מים, 8-9 שעות, אתה מרגיש גן עדן. יש כאלה נוסעים עד דובאי, נוסעים עד הוואי, נוסעים לאונלולו, למאווי, אוכלים צדפות, שותים חרקים, בולעים הטלפים. ואז הוא חוזר, אומר, אני אגיד לך את האמת, וואלה, אני מצטער שבאתי תחת, וואלה, אני נשני, מס לי ממך, מס לי. אסלה. ואז היא אומרת לו, קבלי נימא. ופתאום תורה את הלב יוצא לה מהפה. בטמן, בים. רק חסר יבוא צבצבי צבי הנינג'ה ו... קרקר גרבנגה, יבא בוא, יבא, החזרת אותי 35 שנה אחורה. כמה גבר צריך להעריך אישה טובה? כמה אישה צריכה להעריך גבר טוב? כמה גבר צריך להעריך, יש לו אישה בטרנית, אישה סלחנית, אישה מוכלת, אישה מעבירה. באים אליי לפעמים אנשים. אומר לי הרב, דבר איתה, דבר איתה זאת שתהיה בריאה, דבר איתה, כשאני דבר איתה, מה יש? אני עד שהוא לא יגיד לי סליחה, ועד שהוא לא יתנצל, ועד שהוא... אמרתי לה, כפרה עליך, תדרשי ממנו עוד שעלה סרטון ליוטיוב, מה אני אגיד לך? כפרה עליך, יעשה פוסט, אשתי יקירתי, אהובתי, תמתי, שלא תמותי לי, אני באי למות כבר ממה זה, מה יש לך? אני, יש לי גברת אחת ברמת גן גבעתיים. זה המקום שאתה הכי לא מצפה מהו. אבי, תקשיב. בא הבחור, עוד פלוני, בא הבחור, אומר לי, הרב, אני מעיד עליה אשת חיים. אמרתי לו, למה? אומר לי, אני מעיד עליה רבנו, אשת חייל של הדור. עכשיו אני מסתכל על זה, אנחנו לא עיוורים. אמנם אני בלי משקפיים לא רואה הכי טוב. אבל אתה רואה אישה בלי כיסוי, בלי זה, אתה רואה, אשתי הבריאה, השתבח שמולד. היא רק הלכה אחורה פני, רע של עקבים, השתבח הבורא. אני אומר לו, תגידי, איזה אשת חייל? אומר לי, רבנו, אשת חייל. אל תתווכח איתי. אמרתי, כפר, אם אתה אומר, מי אני שישבור לך את המילה? אבל אפשר לדעת במה יש את חייל, אומר לי הרב, לא משנה איזה ויכוח היה לנו. היא לא מוכנה ללכת לישון עד שאנחנו לא מתפייסים. אומרת לי, אם אתה תירדם בלי שלום, תזכור, אוי ואבוי, אתה בחר הבוקר תקום, יחזרו לך כל הצ'קים, תיזהר. אומר איך שמריד על הצ'קים רבנו, אני נזהר. הוא יודעת, הוא רגיש לצ'קים שלו, והוא שיהיה בריא, מצטמצם, הוא על השקל נע, הוא פחל, אומר לה, כפרה עלייך, תני חיבוק, תני חיבוק, אומרת, לא, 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 עכשיו אין חיבוק, אנחנו עכשיו בימים של זה,
רק תגיד לי שאתה אוהב אותי, תסתכל לי בעיניים, תן חיוך, יופי, קוש קוש, הצ'ק מחר יעבור. הוא אומר לי, רבנו, אני נשבע לך. אני במינוס 2,370. יש לי בחשבון עד 5,000, מינוס, איך זה נקרא, מסגרת. נתתי צ'ק, אומר תקשיב, נתתי צ'ק, צ'ק על סכום מסוים, אמור לחזור. מסתבר שבבוקר מישהו העביר לי ביט 50 שקל, בזכות הביט 50 שקל, הצ'ק עבר. ומסתבר שגם ה-50 שקל שאירו לי בביט, זה טעות רבנו. אבל עבר. יש שם נשים אוהבות לריב, קרה לך. היא בטוחה שיהיה לי אוחנה, עולה לנגיחות כל יומיים, ברחבה, טרח. טוב שיש לך פוני כמו של אלי. איזה נגיחות לחיבור. אתה מתקשר אליה, את שומעת, מה קורה שם? גם אתה לא תעזור, רבנו. שם ייקח אותך כפר עלייך. מה אני אגיד לך? לך אם אני לא אעזור. לא אעזור, מה אני אגיד לך? קשרת, לא, אני לא אבטר. יש נשים פטרוניות. אומרים חז"ל, לעולם יהיה אדם זהיר בכבוד אשתו, שאין ברכה מצויה בתוך ביתו של אדם, אלא בשביל אשתו. גמרא בנונטט א' בבבא מציעא, אומרת הגמרא. לא משנה מה יקרה, תכבד את אשתך. במיוחד שזו אישה שמגיעה לה כבוד. מה אני מכיר גברים באים בוכים למאור? אומר, מה לא עשיתי בשבילה? הייתה חולה 6-4-5 שנים טיפלתי בה. ביקשה א', קיבלה פעמיים א'. מה היא רצה נתתי לה? איזה כבוד עשיתי לה, רבנו. יש לי אחיינים, אחיינים שלה יותר מאחיינים שלי. שלה יותר משלי. הוא אומר, אני אוהב את ההורים שלה יותר מאשר, לא פחות מאשר אני אוהב את ההורים שלי. מה לא נתתי לה? תמיד יש לה תלונות. תמיד עושה סקנדלים, ריבים בבית. איך אני יכול, רבנו? איך אני יכול לכבד אותה? מצד שני, אני שומע על גברים, הוא מעיד בפני במשרד, אומר לי, כן, רבנו, כל מה שאמרה לך היא צודקת. אז הוא אומר לו, תגיד לי, היא מבשלת לך? אחי תאי. מכבסת לך, רבנו, תביא לה כל חולצה לבנה, שעמדה שנתיים עם לכלוך, היא מורידה את הלכלוך. מגייצת לך, רבנו, החולצה שלי, אין דבר כזה לא פלט. גדלת לך את הילדים? מה, יש לי כבוד, איזה, יש את חיל, רבנו. אז מה אתה רוצה ממנו? אולי, אני לא בן אדם, מה אני אגיד לך? לפחות אתה מודה. אתה יודע מה זה שיש לך אישה טובה? כמה צריך לכבד אותה? כמה כבוד צריך לתת לה? אומר, תראו. שואלת הגמרא, הרי גבר מחויב בכתובה, בסייעתא דשמיא, מה כתוב בכתובה? אוקיר. מה זה אוקיר? אכבד. מה זה אני אוקיר אותך? אני מוקיר לך תודה. אני יש לי הערכה, אני מכבד. אומרת הגמרא, מהו הכבוד לאישה? כבוד שעושה בליבו ובמחשבתו, בזה שמעריך הבעל את אשתו, על היותה ביתו של הקדוש ברוך הוא, אשר נוהגת על פי דת תורתה, דת ישראל, ומחמת המעלות שיש בה על פי תורתנו הקדושה, אשת חיילי, ועל כן הכרת הטוב הגדולה שיש בה, צריך לפעול למענה ביותר, ולתת לה כבוד ביותר, במיוחד לאישה שבה, ולהעריך אותה, ולהגדיל אותה, ולהעלות אותה, ולהמליך אותה, כי הם כשרה הטובה היא בישראל. והיא זאת שממנה יוצא דור ישרים מבורך. ולא צריך יותר מדי להיות חכמולוג וחוכמס. יש לך אישה שלא מחסירה ממך? יש לך אישה שעושה הכל למענך? יש אישה שאתה רק מצייץ בכל שעה, היא קמה למענך? יש לך אישה שדואגת לצרכים שלך?
יש לך אישה שעושה כבוד לעצמה, לך, לילדים שלך? אתה צריך לשים עליה כתר עם שרביט. תמיד תחשוב, זה... אל תחשוב שיש יותר טוב. אומר, והכבוד האמיתי הוא במעשיו של הגבר לאשתו, שעל ידי המעשים הטובים מעריך את אשתו ומתנהג אליה בכבוד והערכה, כי רעייתו היא. איך מעריכים אישה? נהגים אליה בצורה מכובדת, מטיבים איתה. חיים שלי, מה חסר לך? לכי תקנה. חיים שלי, מה בא לך היום? לכי תעשי. חיים שלי, בא לך לצאת איזה מקום? לכי תקחי, תצאי. רוצה לי, בואי. אישה אומרת לגבר, אני רוצה קצת לצאת איתך להתאוורר. אני לא אצא איתך, אני אצא עם חבר. איזה חברים. איזה חברים, מה זה חברים? יש זמן לזה, יש זמן לזה, יש זמן לזה. אני צריכה לדבר איתך. אין זמן לדיבורים, היא אומרת. אין זמן לדיבורים. אני קצר היום. אתה לא... אבל לראות מונדיאל 4 משחקים ביום, אתה לא קצר. אתם מבינים? ואחר כך שואלים למה אנשים ממורמרים ולמה אנשים ככה פגועים. יש לו זמן להכל, אין לו זמן, אתה מבין? נראה, שלחו לי תמונה, אני יודע שזה צחוקים. גבר סגר את הסלון כמו אירוע של זירה, של רצח פלי רצח. זירה היה אני מקום פלילי. לא להתקע, כן, בשדורות המונדיאל. זה צחוק צחוק, אבל זה, אנשים השתגעו. קח את אשתך, תוציא אותה פעם בכיף. אתה לא מדבר על אישה שאתה מוציא אותה, אתה מצטער שיצאת. לא, לא, יש נשים, אתה מוציא אותם, בא לך לצאת מהעולם ביחד עם היציאה. אתה יוצא איתה ואתה מחכה מתי אני אכנס לקבר אחרי שיצאתי. לא, לא. אתה יוצא איתה, כיף לה, אמר לי בחור אחד, פלוני אחד. אמר לי, דע לך הרב, אני יוצא עם אשתי, לא משנה באיזה מצב אורך יצאתי, אני חוזר הרבה יותר שמח הביתה. זה כיף זה. אומר, אתה מעריך אותה על זה? אומר, אתה... אני אומר, דע לך, זה לא מובן מאליו. תשאל מתוך 100 גברים כמה יוצאים שמחים, או יוצאים לא שמחים, וחוזרים שמחים, יגידו לך אחד ל-100. היום כולם יוצאים שמחים, חוזרים עצובים. למה? תמיד מוצאים על מה לריב. אתה יש לך אישה אוהבת שלום, לא אוהבת ריב, לא אוהבת מלחמות. תאריך, תמליך אותה. הרב, הרב אלחנן ספקטור, כמה סיפרתי עליו בשיעורים שלי קודש קודשים. הוא סיפר שהיה לו תלמיד, תראה מה זה, תראה מה זה, מה הוא. אני לא יודע איפה יש סיפורים כאלה של אנשים אחרים, זה אגדות. בתורה יש את זה. הוא אומר, היה לי תלמיד שאמר לי, רבנו, אין לי טעם במאכל. אמר לו, מה זה לי טעם במאכל? אומר, הבת שלי מכינה לי אוכל, לא טעים לי. אמר לו, ורק זה הבעיה? אומר לי, רבנו, אני לא יכול לישון. אמר לו, אז מה? אומר, נדודי שינה, אני מכאן לשם, פה לשם. אמר לו, רק זה? אמר לו, לא, לא. כשאני הולך, אין לי אוויר. אמר לו, נו, מה, מה, זהו, רק זה? אמר לו, גם כשאני לומד, אני לא לומד ביישוב הדעת. אמר לו, זהו, רק זה? אמר לו, לא הרבה, נו, לא. לא זוכר מתי חייכתי פעם אחרונה. אמר לו, למה? אומר לו, אין לי תשתי יותר. איך יהיה לי טעם באוכל? איך יהיה לי טעם בחיים? גבר שחווה אישה טובה, להיות יום אחד בלעדיה זה אין טעם בחיים. כמה כבוד צריך לעשות לה. תמיד תחשוב, זה הבת שלי. ככה היית רוצה שיתנהגו לבת שלך? ככה היית רוצה שיכבדו את הבת שלך? ככה את אשתך, תדעו לכם. אני אומר לכם, מי שרוצה לבנות זוגיות טובה, אני לא אומר דבר כל היום אשתך, או כל יום.
אבל יש לפעמים יום, קצת דבר איתה. כך כתוב, שיח ושיח עם הקדוש ברוך הוא. למה שיח ושיח? למה דווקא השיח? למה זה נקרא שיח? מה, למה עוד קוראים בעולם שיח? אה? שיחים. עלים. אומרת הגמרא, למה שיח ושיח? למה שיח טוב, שיחה טובה, זה כמו, זה התרופה הכי טובה בעולם. ממה עושים תרופות? מעלים. ממה עושים תרופות? מעלים. מה התרופות הכי טובות? תרופות של סבתא. מה התרופות של סבתא? מה זה? עלים. אומרים לך מרווה, טוב לבטן, רוזמרין, טוב לזה, ננה, טוב לזה, זה, לימונית, זה, טוב לזה, שיבה, טוב ל... לא להגיע לשיבה. זה, טוב לזה. נכון? רבנו רבי נחמן לא כותב ליקוטי מוהר"ן, והייתי יוצא לשיח שיח איפה שיש שיחים. שמשם השיח מגיע יותר גבוה להשם. למה נקרא עלים לתרופה? כי התרופה הכי טובה באה מהעלים. אומר, ומכאן אתה לומד שהתרופה הכי טובה באה מהשיח. איזה שיח? שיח של בן אדם לחברו. גבר מדבר עם אשתו, מסביר לחיים שלי, תשמעי, לא רבים, מדברים. למה עשיתי ככה אני אסביר לך? למה פעלתי ככה אני אסביר לך? למה אמרתי דווקא את זה אני אסביר לך? ואז היא אומרת, וואי, חיים שלי, לא חשבתי על זה, סליחה, מכילה. יודע לך שאני יותר מעריכה אותך עכשיו שהסברת לי. פתאום אתה רואה, השיח, השיחה ביניהם, ריפתה את כל מה שהיה להם. למה? שיחה טובה היא יותר מתרופה. גבר ואישה תמיד צריכים לסגל לעצמם. קח את השעה, שעתיים שלך בכיף. אתה יוצא לאיזה מקום. אל תצא לאכול כמו בהמה. שב עם אשתך, דבר איתה, תשאל אותה. יש לך אישה טובה, אין לך אישה רעה. יש לך אישה מקשיבה, יש לך אישה מבינה. לא איזה חס ושלום עציץ. לך איתה כוס קפה, תאמינו לפעמים, אתה יוצא עם אשתך כוס קפה ב-24 שקל שתיכם. אתה מרוויח זוגיות שאנשים יצאו לחוץ לארץ במאות אלפים לא הרוויחו אותה. תאמינו לי. לפעמים כוס קפה ב-30-40 שקל. אתה מרוויח זוגיות שאתה לא חלמת, מה? שב, תקשיב לה, מה החיים שלי? איך היה היום? איך היה היום? איך היה באירוע? מה היה? ישר, כמה שמת מעטפה? 600. מה 600? הם הביאו 500! אבל רציתי להחזיר. להחזיר? אבל מה, אנחנו לא ניקח, מה ייקח? השם ייקח אותה. אישה יוצאת עם חברות לאיזה מסעדה, עד שהיא יוצאת, שים לה 200 שקל יפים בצד. חיים, לא משנה איזה מסעדה תלכי, כמה כבר עולה ראש. אתה תשב עכשיו באחוזה, אתה תחשב, רחם עם שמחה ובנה, ואני דרך תשב, כמה עולה ראש, הגזמתי, 200 שקל. שים לה 200 שקל בצד. תגיד לחיים, שמתי לך 200, ציטי, אני חיים שלי. תדלקתי לך את האוטו, שי חיים שלי, מגיע לה, אישה טובה, היא כולה מנקה. כל היום מסדרת, מבשלת, מסדרת לך את הילדים, טיק טוק, מה? אתה בא הביתה, המגייץ עושה לך, עייף. המגייץ עייף. אתה בא להרים את המגייץ, המגייץ עושה לך עם כוח המשיכה, עושה לך, תיגע בי, די, גברה אותי, אשתך, די, זו. אתה בא לשואב אבק, נגמר הבטריה, מוטען שעה, גמרה לך, מה? אתה יכול לישון על השטיח. אתה לא צריך צלחת, אפשר לאכול על השולחן, מבריק. אתה רואה אישה כזאת, נקייה, מסודרת, בשלנית, דואגת, אוהבת, הכל. אתה בשתיים וחצי בלילה, אומר לה, נראה לי, יש לי ציפורן חודרנית. קומי רגע, שושי. לא יודע, מציק לי משהו בבוען. חיים, אני יושנת. הבנתי. אתה מתבאס? מאוד. אין בעיה. כמה? איפה הציפורן? מה, קמת? לא, לא, תחזרי. נראה לך שאני אחזור. אתה, יש לך בעיות בציפורן, לא אסדר לך את הציפורן? וואלה, אני אביא לך קוסמטיקאי, עד לפה אני אביא לך כפר עליך. קוסמטיקאי אני אביא לך, עם פונפון. מה, אתה בא? אתה תלך לישון בהפרעה ואני אשן?
נחירות שלי על חשבון הסבל שלך, כפרה עליך. יש לך אישה כזו. אתה נכנס למקלחת, אתה מבריק. יש לי גבר, אומר הרב, אני לא רוצה שהיא תהיה חולה, מה יש? הוא אומר, היא חולת ניקיון, ואיך היא בתור אישה? אישה מפלאה, אז מה הבעיה? אני רוצה להביא לה מנקה, ומה היא אומרת? אומרת, היא שום מנקה לא תנקה לי את הבית. אמרתי לו, כפרה עליך, זה נראה לי אתה מדומיין. מאיפה יש אישה כזו? אמרתי לה, תביא אותה לשיעור, אני אשאל אותה מה. אומרת לי, אני אתן שבעלי ישן במיטה, שאיזה אוקראיני תציע לו אותו? למה מה, אני זלנסקי? יש לו אישה, מה אני נכה? שאני אהיה נכה, שאני אהיה זקנה, שאני אהיה גוססת, נחשב על זה! היא אומרת לי, בינתיים כל הזקנות והנכות והגוססות, אלה שלא ניקו כל החיים שלהם. אומרת לי, אמא שלי וסבתא שלי כל החיים ניקו בגיל 90, 95, סבתא שלי עוד הייתה סוס. סוס! אומרת לי, סבתא שלי הייתה סוסה! הייתה הולכת לשוק! היה פעם את הסל הזה, זוכרת את הסל הזה מור? וזוכרים את הסל הזה? קש. לא קש כפה, אתה הלכת 300 שנה אחורה כפה עליך. אני מדבר איתך משודרג לפני 50-60 שנה. היה את השק מפלסטיק עם הרשת הזו. סבתא אומרת שוקלת 42 קילו וזה אחרי מע"מ. זה אחרי הבשר והאוכל והשתבח שמו ליד. שתי עשר, ככה שני עסקים מהשוק. איפה השוק? פה 8 קילומטר ליד הבית. היום אישה יוצאת מהבית, לרכב. היא צריכה עזרה עם עסקית חלב. איזה אונליין, איזה אונליין. מביאים לה את זה עד הדלת. היא אומרת לך, ומי יכניס את המקרר? מי יכניס? פינגווין באנטארקטיקה. מי יכניס? אימא, זה משוגעת. איזה משוגעת. יש לך אישה כזאת, תגיד תודה רבה. שים לה ככה בכיף, לכי חיים שלי. יש לי מישהי בוכה לי בשיעור, אומרת לי הרב, לא יכול, לא ראיתי את זה, בהמה של אדם. מה עשה בהמה? עד שסוף סוף יצאתי. לא מי שלא גם. כבר יצאתי, 3 חודשים לא יצאתי רבנו. עד שיצאתי, אמרתי לו כפרה עליך, תן לי הרגשה טובה. ניקיתי, סידסתי הכל, תן לי. אומר, עד שיצאתי, איך שהגעתי למסעדה והתיישבתי, הודעות, יחד אחד ככה, וישרת הבית ככה, והנה הילד בוכה ככה, ואת לא מתביישת, ואת כמו אמא שלך, וינה על בית, ואומרת לי הרב, כולם שמחות, ואני יושבת בשולחן, אוכלת חלומי חיה בעזיה. אז מה, אתה כזה, זה יחזור על הבת שלך. זה יחזור לך בסוף הפנים שלך, היא תשנא אותך. תמיד תישאר מעריך. תמיד תישאר טוב. תמיד תישאר מכבד. גם אחר מחרתיים, לא משנה מה קורה, אף פעם לא תהיה לך, אף פעם לא נשים טרוניה עליך. מקסימי תבכה איך איבדה אותך. מקסימי תבכה מה איבדתי. אמרתי לגבר אחד, אף פעם אל תהיה כמוה, אל תהיה רע. תהיה טוב. אומר לי, אבל טובים אוכלים אותה רבנו. אמרתי לו, אוכלים אותה עכשיו, בסוף תישאר טוב. תישאר גבר לפי התורה. תכבד, תאריך, תוקיר. לכן יש לכם אישה טובה, תאריכו אותה. קחו אותה, סיבוב. יש לנו ארץ בן פורת יוסף. יש לנו ארץ יפה. קחו את האישה שלכם. איך הוצאו עכשיו חורף, קר? שתו איתה איזה כוס אחלב, אח, תענוג. צאו, דברו, קחו, תעשו הליכה קצת, תאמינו לי יותר טוב מכל הסינמה סיטי וסינמה בלי סיטי. מכל הסרטים שתראו וכל הסרטים שתאכלו וכל הסדרות וכל כל הסינדרלה והקלה מאיסטנבול והקלה מעיראק והקלה מקטר. תקשיבו לי, קח את אשתך, תגיד לחיים שלי שבי. שבי. הרב,
הרב צדקה, יש יותר מהרב צדקה. הרב רפאל בובלן מספר שהרב צדקה זה אי אפשר לדבר עליו, מהפחד שאם תדבר עליו אתה, יש תעלה מן, זה פחד. הרב צדקה היה רואה את אשתו כבר עייפה, היה אומר לה, גברת, שבי. שבי, שבי, שבי. שבי. היה עושה לה תה, היה עושה לה נס קפה, שם לה הוגיה. הוא אומר לה, שבי. רוצה להגיד לך משהו, היה מזיל דמעות. הוא אומר לה, אני לא יודע מה עשיתי טוב בעולם הזה שזכיתי לאישה כמוך שלא נחה רגע בשבילי. שבי. שבי. שי שעת. היה גורם לה לפקוט, הייתה שותה תה עם סוכר וקצת מלח מהדמעות. אומר לה, מה אני זכיתי שיש לי אישה כזו? כל היום סביב הילדים, המטבח, מגדל את דור ישרים. מה אני זכיתי? מה אני זכיתי? שאני כל פעם נכנס הביתה, הריח טוב של ניקיון, של בישולים. שבי שבי, עכשיו זה התור שלי. היה מערבב לה, קחי, שתי, תאכלי. יש לך אישה טובה, תאריך אותה. תכבד אותה. תעשה למענה, תשמח אותה. יש לך לתת, תן לה. אישה שהיא טובה והיא מעריכה, אתה לא יודע איך היא תאריך אותך. אם היא לא מעריכה, אכלת אותה. כל מה שאתה תעשה לו לא מספיק לה. יש לך אישה טובה, תמיד שיש לך אישה טובה. מה אתה עוד רוצה? הרב צדקה. הרב שלמה אמר, העיניים האלה, ראיתי בעיניים האלה, את הרב שלמה אמר שוטף כלים לאשתו. מפשיל, מביא, מערך, זה הכל מעשה ידי אשתי, תאכלו, תטעמו. כל דבר זה אשתי עשתה, זה אשתי טבלה, זה אשתי הכינה, תטעם, זה אשתי. אני הולך, עוזר לאשתו. נעמה, אני מעריך אותה. יש לי אישה טובה, אני מעריך אותה. יש לך אישה טובה, תעריך אותה. לא תעריך אותה, תפסיד אותה. יש לך בעל טוב, תעריך אותה, לא תעריך אותה, תפסיד אותו. מלצרים מעריכים רק כשמאבדים. תעריכו, אפולה. תעריכו. אבי אהוב שלי, אני באמת מקווה שביאתי הייתה מספקת את הנושא של השיעור שאני הכנתי וטרחתי עליו. היה לי חשוב להביא גם מרבותינו, אני לא אוהב את החילוק הזה, אשכנזים, ספרדים, עם אחד אנחנו. הבאתי מכל, לפעמים אומרים לי, למה אתה מדבר רק על רבנים משם, רק על... אני מדבר מכולם. משה רבנו לא יודע, ספרדי, אשכנזי. משה רבנו היה, היה רבנו של כולם. אנחנו עם אחד, מה זה משנה מאיפה? היה חשוב להביא קצת מרבותינו מכאן, מכאן. קצת מסיפורים מהחיים, נכון? גם קצת, צחקנו קצת, התחזקנו קצת. אולי לפעמים אתם שומעים דברים שאתם לא האמנתם למה שאמר, אבל אני אמר לכם, את כל האנשים האלה אני פוגש כבר 9 שנים. שמספרים לי על החוויות הקשות שהם עוברים בבית. ואלה שעוברים דברים, שאתה פשוט מתקנה בהם. אתה אומר, איזה כיף זה שיש עוד יהודיות, יהודים כאלה. שלא הולכים לישון בלילה אם יש ריב. נענוע מלימלך, רבי אלימלך מליזנסק. אומר שהיה לו תלמיד, ככה הוא מספר, רבי אלימלך מליזנסק הקדוש, הנועם אלימלך אומר, היה לו תלמיד. אני חושב שאולי היחיד שמביא את הסיפור הזה, את המעשה הזה. יש עוד אחד, אני לא זוכר מי היה. או רבי עקיבא, אני לא זוכר מי היה. הוא אומר, היה לי תלמיד. אומר, היה לי תלמיד, שעל פעם אחת שערים קולו על אשתו, וגרם לה לדמעות ובכי וצער, אומר, היה במשך 56 שנה מבקש מן הכל בוקר, סליחה על הדמעות שלפני 40 שנה.
והיה אומר לה, איך יכולתי אישה כמוך לצייר אותה? אבל היא אומרת לו, זה היה, זה עבר. אתה גם לא התכוונת, אתה גם הסברת, גם כנראה שאני טעיתי. הטעות הייתה שלי. אני לא הבנתי אותך. והיה אומר לה, ואני לא אמחל לעצמי עד יום מותי, על הדמעה שהורדת בגללי. אני לא אמחל לעצמי. ועוד אומרים לנו, אין, ביהדות אין כבוד לאישה, יש איזה... ביהדות יש הכי כבוד לאישה. רק יהדות אמיתית יודעת מה זה אישה בחיים. אתה מביא עם גבר ירא שמיים, למידות טובות, לבת שלך. אתה יכול להיות רגוע, הוא לא יפגע בה. יש לו לב טוב, רחמן, מידות טובות. אשרי הגבר אשר זכה. מוצא אני מר ממוות את האישה. אבל מי שמצא אישה, ועוד אישה שיש את חיל, מצא טוב. הכי טוב שיכול בעולם זה אישה טובה. הכי מר בעולם זה אישה רעה. ולא מצאתי רעה גדולה יותר מאישה רעה. שהיא הרעה שברעות, ואין רעה ממנה. אומרים חז"ל, ולא מצאתי טוב לאדם יותר מאישה טובה, שמשמחת אותו ומשמשת אותו ומגשימה לו ומעלה אותו לגבהים ש... אומרת הגמרא, היה רב בגמרא. אמר אותו, זה לא רבי, אני לא זוכר מי זה היה. אביי, מי זה היה? אני לא זוכר. אמרו לו, איך נהיית כזה גדול? אמר להם, בזכות אשתי. התחיל בוכה. אמרו, למה אתה בוכה? הוא אומר, כי התחתנתי איתה בגיל 18-19. נו, מה רע? הוא אומר, אם הייתי מתחתן איתה לפני, הייתי הרבה יותר גדול. אם הייתי מתחתן איתה שנתיים, שלוש לפני, הייתי הרבה יותר גדול. איזה השגות השגתי בזכותה. שעוד שנתיים, שלוש איתה, לא הייתם רואים אותי. זאת תורת ישראל, קודש. זה מה שכולם רוצים לדרוך עליה ולרמוס אותה ולהוציא דברים מהקשרם. בתורה אישה, זה יותר מהכל. בתורה אישה זה ערך עליון. יש פה מישהו גבר יכול בלי אישה? רק אם הוא לא גבר. רק אם הוא לא גבר. הבנת את זה ויש דבר שמולד. הפעולה! ראשית, תודה רבה שהייתם בשיעור שלי, שהקשבתם לי, שהתחזקנו כאן ביחד, שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם בכל הברכות שבתורה כולה, שבעזרת השם כל אשר תעשו תצליחו, שבעזרת השם, בעזרת השם, השם ישמור את כולכם, ישמח אתכם, יזכה אתכם לבעלים, אנשי חיל, ויזכה אתכם הגברים פה לאשת חיל. שעליכם יהיה כתוב מוצא או מצא? מצא. דרך אגב, למה מצא? למה מצא? איך כותבים מצא? מצא. ואיך כותבים מצא שאוכלים? מצא עם א' זה מצא, מציאה. מצא. ומצא עם א' זה המצא שאתה אוכל. כמה חומשי תורה יש בתורה? מ-א' עד א'. מי שמצא אישה טובה, מצא את הדבר הכי כשר, הכי טוב שיש בעולם. למה? מה יש במצא? מצא גם אחרי 20 שנה, אחרי 30 שנה, אחרי 40 שנה. תפתח אותה קריספית, כאילו עכשיו יצא מהתנור. כי מצא יש בה ענווה. ואישה שיש בה ענווה ופשטות וקנייה, אישה שהיא כמו המצא, לא מתנפחת כמו הלחם, לא כמו הבגט, שמרים. אישה שהיא מצא, מצא. מצא. אהבת? ספר לחבריך. לא אהבת? ספר לנו.
איזה חיוך יש לך, אתה ג'וקר אתה, השם ידי. קהל קדוש אפולה, אני באמת מודה לכם, נשים אחיות יקרות שלי, גברים אחים יקרים שלי, שכל השיעור הזה הוא מוקדש כולו, תכף אני אקדיש את כל ההקדשות שיש פה אבי אהוב שלי, רק לפני שנצא, קהל קדוש, אני קודם כל רוצה להגיד תודה רבה למזמיני השיעורים, שבזכותכם יש שיעורים, יש מוסר, יש תורה, יש יהדות, יש עוד לימוד. קודם כל אבי, תודה לך, לדומך, למי שתמך ועזר לך וסייע לך והיה שותף איתך לערב, זה מגיע לך תודה רבה מכולנו פה השתבח שמולד, תודה רבה. דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לאפולה או לכל מקום שהוא גר בו, לבית, לבית כנסת, כל מי שרוצה להזמין שיעור תורה כמו שהזמין היום אבי, מי שרוצה להגדיל תורה ולהדיר ולהגדיש שיעורים לעילוי נשמת, לרפואת, לכל הקדשה, אין מעלה גבוהה כמו מעלת זיכוי הרבים. מי שרוצה לזכות הרבים בנושא שהוא יבחר או אני אבחר, להזמין שיעור תורה, ומה שיהיה חסר לכם בארגון נשלים לכם. אצלנו דבר אחרון זה כסף, ומי שטעם אותנו יודע. אז מי שרוצה להזמין שיעור תורה יכול להזמין במספר 052-977-1033 להזמנת שיעורים בכל רחבי הארץ, 052-977-1033. דבר אחרון לפני שנקריא את ההקדשות ונסיים, מי שרוצה להצטרף לקבוצת וואטסאפ חדשה שנפתחה השבוע, כן, קבוצת וואטסאפ חדשה שנפתחה עם עדכונים שוטף תמיד כל יום. אז המספר להצטרפות, שמרו את זה בזיכרון, שלחו הודעה, צרפו אותי, שם ועיר יצרפו אתכם. זו קבוצת וואטסאפ חדשה במספר 050-90-80-989. תמיד תהיו מעודכנים שם, מתי יש שיעור, בהכל, מהכל, בהכל, יהיה לכם עדכונים בוואטסאפ או בטלגרם שלנו, יש לנו ערוץ מדהים, למי שיש את זה, למי שאין, עדיף שאין לו, אבל למי שיש בטלגרם, ירשום את השם שלנו בחיפוש, הרב רונן שאולוב שליטה, ככה נקרא ערוץ, ושם יש לו ערוץ שיכול להצטרף אליו. בטלגרם, בחיפוש, הרב רונן שאולוב, אתם תמצאו את הערוץ. בוואטסאפ אמרתי 050-90-80-989. השיעור הזה כולו מוקדש היום לרפואת סימון בן עידה, רינה בת חנה, משה בן חפצי, אריאל יצחק בן שירן, מיטל בת רבקה, ניסים בן מרים, רותי בת חנה, אמנון בן רבקה, ולרפואת כל חולה בית עמו ישראל, אמן אמן, וגם לרפואת התינוק יהב שמעון בן רותי, התינוק שמורדם ומונשם פה, שיהיה לו רפואה וחיים ואריכות ימים ובשורות טובות, אמן, ולרפואה והצלחה של משפחת חיון, משפחת טוביאנה, משפחת פרץ, משפחת פארג'י, משפחת פחימה, משפחת מיימון, משפחת מורד, משפחת מזרחי, ובעזרת השם לחופתו של איתי בן טלי ומשפחת קטאי. הקדוש ברוך הוא יברך אתכם בכל הברכות שבתורה כולה, וכל מי שרוצה ספר פה יפנה למאור מיימון האהוב שלי, או בבית ל 050-90-80-989 אפולה. אהוב שלי אבי, תודה שהזמנת אותי, תודה לאנשים דומים לך וכמוך. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה כולה, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.